איפה אתם, אנשים יקרים, מה שלומכם? כאן תומר חנרי חנה, מאתר בונים בית, והיום אנחנו הולכים לדבר על קורות קשר, חברים. קורות קשר זה הקורות שעומדות על הכנוסאות שלכם ומקבלות העומסים של הבית. מאוד מאוד חשוב, זה הביסוס של הבית. אז תקבלו היום 7 טיפים. 7 טיפים לביצוע של קורות קשר. אתם תראו בסרטון הכל, ובאמת, אני מקווה שתהנו, זה לבנייה מתקדמת, בנייה מתקדמת ובנייה קונבנציונלית. בשלב הביסוס זה אותו דבר בדיוק, אז הקורות קשר מתאימות לכל סוג בנייה שתבחרו. אז בקורות קשר יש לנו טיפ ראשון. בקורות קשר יש לנו שתי אפשרויות לביצוע של הקורות. אחד, יציקה של הקורות קשר יחד עם הרצפה, או תפסנות של הקורות קשר, יציקה, ואז יוסקים את הרצפה. שתי השיטות טובות, חשוב שתבעצו עם המהנדז שלכם, הוא קובע את השיטה, ולכן זו לא החלטה שלכם, ולא החלטה של הקבלן שלכם, החלטה של המהנדז. טיפ מספר 2, יש לוודא קיום קלקר מתחת לקורות קשר כדי לבצע הפרדה בין האדמה לבטון. מאוד מאוד חשוב, האדמה יותר חזקה מהבטון, ולכן חשוב שיהיו שם קלקרים. טיפ מספר 3, טיפ חשוב, כמו כל יציקה, להזמין את המהנדס שלכם לאישור של יציקת הקורות קשר, לא לוותר, שיבוא לשטח ויבדוק את הקורות קשר, ושוב, לא בתמונות, שיגיע לשטח ויבדוק. טיפ מספר 4, מעברי צנרת בתוך הקורות קשר, יש מקרים שמותר, יש מקרים שאסור, שוב, לשלוח תמונות, המהנדס מגיע לשטח, בודק, כדי לוודא שהאינסטלטור לא עשה דברים שהם אסורים ומחלישים את הקורות קשר, אז חשוב שתבדקו את זה. טיפ מספר 5, לבצע מילוי של הקורות קשר עדיף בחומר נקי ולא באדמה מלוכלכת, אתם תראו את זה כרגע בסרטון, זה מאוד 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 חשוב. טיפ מספר 6, עדיף להזמין טרקטור עם זרוע טלסקופית למלא את הקורות קשר ולא לקחת איזה מחפרון שיתפס על הקורות ויחבל בהם. אז תשימו לב לזה, העלות היא בטלה ב-60. טיפ מספר 7, יש לאטום את הקורות קשר בחומר איתום ביטומני או צמנטי. אז חברים, תצליחו, תהנו, תבלו, מתחילים. איפה אתם? איפה אתה, זאביק? וואלה, תומר, מה קורה? מה קורה, אנשים? דיברנו על משאבת תבולה, דיברנו על מדידות, דיברנו על... אנחנו מתקדמים. כן, מתקדמים. אני גם שמח, כי ככה הפרויקט מתקדם, זה טוב, זה נותן לי תחושה טובה. לגמרי, והיום אנחנו נדבר על משהו מאוד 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 חשוב, שזה קורות קשר. והיום אתם צופים בבית הקטן דווקא, יותר נוח לנו ככה להסביר לכם על הבית הקטן, כי רואים יותר טוב. מה זה קורות קשר? עוטפות את ה... בעצם איפה שהכנוסאות, יצקנו כנוסאות. יצקנו כנוסאות. נכון, מבחינת העומסים של הבית יש לנו את הקורות קשר, שעל קורות קשר הבית יושב. בעצם הרצפה, סופג את כל העומסים, הרצפה, נכון? הרצפה יושבת, הקורות בעצם הן גם מקשרות את הרצפה, והן גם מאגדות את כל הנושא של הכנוסאות. נכון. מחברות את כל הכנוסאות ביחד. ואז יש לנו ככה עומסים בערך, נכון? כל בעצם. המערכת תעבוד ביחד. בדיוק. תעבוד בצורה הומוגנית. שמבחינת התוכנית של הקורות קשר, מבחינת התוכנית של הקורות קשר, זה תוכנית מהנדס, מהנדס עושה אותה, נכון? אחד מהם. אנחנו יודעים כמה ברזל יש. נותן פריצה כל... של ברזל, נכון? של עובי הקורה, של גובה הקורה. בדיוק. בצורה מאוד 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 ברורה. חלק מהזמנת הברזל שמבוצעת בכלל בתחילת הפרויקט, היא בעצם מהתוכניות של הקונסטרוקטור. אוקיי, אז מה שאנחנו רואים פה זה את הקורות קשר, אוקיי? בית של 170 מטר, קומה אחת. אנחנו רואים בעצם את הקלקרים, תכף נדבר על זה. אנחנו רואים, אם אתם רואים בדיוק איפה שהפועל עכשיו עומד, מצד ימין שלו יש כמו קובייה כזאת, mm-hmm. נכון? בעומק של 60 סנטימטר בדרך כלל. פוס מינוס, כן, 60, 70, 80, תלוי לפי הגובה, זה נורא תלוי לפי הגובה של הקורה. נכון, בדיוק. למה צריך את הגובה הזה ולמה צריך את המילוי סומסום שהכנסנו פה אז, בתוך הקורות קשר? אני קודם כל, לפני המילוי סומסום, חשוב להגיד שאנחנו בונים את הבתים, יש שתי ורסיות של נושא של קורות קשר. ורסיה אחת זה לעשות תפסנות פנימית מעץ ואחר כך לפרק אותה. אנחנו עובדים עם תפסנות מלוחות צמנטים, עושים עליהם אחר כך חיתום ויוצקים את הקורות קשר במקשה אחת עם הרצפה ביחד. בדיוק, זאת אחת השאלות שעולות, האם כדאי ליצוק יחד עם הרצפה או בנפרד?
קודם כל, תמיד שאתה יוצק ביחד זה יותר טוב, נקודה. כי אין תפרים. אין תפרים, גם בריכות, נגיד איך אנחנו יוצקים בריכות, בריכות אתה מחויב לצק את רצפה וקירות ביחד. למה? כי זה יותר טוב, כי אין תפרים, כי הבטון מתייבש בצורה שווה עם הרצפה ועם הקירות, והתפר הזה שבין הרצפה לקיר לעולם לא יסדק. פה זה שיקולים גם של מהירות עבודה, גם של איכות עבודה. אז מה שאנחנו רואים, אז בשלב ראשון עושים תפנות, נכון? תפנות, מה שאנחנו רואים את התפנות ההיקפית. בדיוק, אתם רואים את העצים שם בהיקף של הקרות? זה עץ רגיל, דיקטים, לוחות, קרשים. אוקיי, שזה לוקח כמה ימים פחות או יותר לפועלים? יומיים, שלושה. שזה כמובן, אני חוזר לסשן הראשון, על פי מודד. בדיוק. אוקיי, אנחנו קיבלנו נקודות קצה. ובעצם זאת התפסנות של הקונטור ההיקפי של המבנה. אוקיי. ולפי זה אנחנו מתחילים את התפסנות. בדיוק. לוקח כמה ימים ומגיעים ל... מגיעים למצב שקודם כל תפסנות, אחר כך מתחילים לעשות את הברזל. אנחנו רואים פה את הברזל של הקורות יסוד. בדיוק. אוקיי? מה שיוצא בעצם החוצה. למעלה. בחלק העליון. זה בעצם קורות של משהו כמו 60-80 סנטימטר, על פי התוכנית ההנדסית. אוקיי. חישוקים, צריך 20 סנטימטר כל מרווח בין כל אחד. 20 סנטימטר בחישוקים הרגילים, איפה שזה קורה של ממד צריכים כל 10 סנטימטר. חשוב להגיד שמתחת לכל הקורות קשר אלה, אולי פה קצת קשה לראות, אבל פה אנחנו כן יכולים לראות. יש קלקר, קלקר, כמו שאנחנו שמים קלקר... רגע, בוא נראה, שנייה. חשוב מאוד שמתחת לקורות יסוד, כמו שאנחנו שמים קלקר מתחת לרצפת הבטון, חייב להיות קלקר מתחת לקורות יסוד. למה? דיברנו על זה גם אולי באחד הסשנים, אבל חשוב מאוד לשים לב שלא יהיה מגע בין הבטון לאדמה. במקרה הזה אנחנו רואים אדמה מאוד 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 בעייתית. אדמה מאוד קשה, אדמה טופחת, אדמה לא סופגת, לא מחלחלת. התחלנו את הפרויקט שזה פה. שזה באזור עמק ישראל ובאזור הגיאליה, שפלה, איך שאנחנו בונים, נכון, עכשיו, באזור, נכון, קריית גת, יש את האדמה הזאת, אבן שמואל. נכון, לא משנה, במגל יש לך סוג אדמה שהוא חבר, שהוא גם כן אדמה שונה. מאוד מאוד חשוב נושא של דוח קרקע וכל הדברים האלה. לגמרי, לא הזכרנו את זה, לא דיברנו על זה, אבל חשוב יועץ קרקע להביא. חשוב. והדוח קרקע גם לך כקבלן הוא מאוד חשוב. חד משמעית. אוקיי. אז בסוג האדמה הזאת, בגלל שהיא תופחת מאוד במגע עם גשם, אנחנו בעצם עושים הפרדה בין הקרקע לבטון. ההפרדה הזאת קורית גם בקורות היסוד, ומתחת לקורות היסוד אנחנו שמים קלקר. חשוב מאוד להקפיד. שעליו ניילון, נכון? נכון, על הכל ניילון. חשוב מאוד להקפיד לחפור לגובה הנכון והמדויק, ולא להתחיל לחתוך את הקלקר. הקלקר צריך להיות מינימום 25 סנטימטר, והוא צריך להישאר בגובה הסטטי הזה. יש לפעמים קבלנים שבגלל שלא חפרו לגובה הנכון, נכון, ראיתי את זה. הם קצת מתעצלים, והם פשוט לוקחים את הקלקר וחותכים 10 סנטימטר ממנו, ואז אנחנו מקטינים את המרווח מהאדמה לקורת הבטון. וחברים, זה לא עובד, הקורה הזאת תעוף החוצה, היא תתנפח, האדמה מאוד חזקה, האדמה היא הרבה יותר חזקה מבטון, ואם האדמה מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד חזקה, לא לנסות את זה בבית. תעשו את זה כמו שצריך, לפי הספר, מתחת לקורות בטון, מתחת לקורות יסוד, לשים קלקרים כמו שצריך. אחרי ששמנו קלקרים, קלקרים מתחת לקורות קשר, אנחנו מתחילים לבצע את מהלך התפסנות הפנימית. במקרה הזה פה מה שאנחנו רואים, אנחנו עובדים עם לוחות צמנטים, פה זה לוחות צמנטים של אורבון, לוחות אקווה פאנל, בדיוק ככה. הלוחות האלה... אוקיי, מה הלוחות האלה נותנים לך בעצם? הלוחות האלה בעצם משמשים כמו תפסנות עץ, אבל תפסנות, נקרא לזה תפסנות מטה, אנחנו לא מפרקים אותה. היא נשארת במצב רגיל של עץ, אתה פשוט עושה את היציקה בשני שלבים, אתה קודם כל עושה רק את הקורות, מפרק, ואחר כך אתה עושה את הרצפה. פה בגלל שאנחנו עושים את זה במקשה אחת, אנחנו עושים תפסנות, שהתפסנות הזאת, במחאות זה משמש כתפסנות, אבל היא תפסנות מתה, אנחנו לא מוציאים אותה, אנחנו משאירים אותה. אוקיי. אתם יכולים לראות בלוחות האלה פה, ובלוחות האלה פה, שביצענו גם איתום, יש איזושהי מריחה של חומר איתום צמנטי על גבי הלוחות האלה.
שמי עושה לי את זה? הקבלן איתום? בעיקרון זה איתום יחסית פשוט, גם הקבלן ומברשת, נכון? מברשת ומורחים, זה אין פה איזשהו עניין. פשוט לנסות לתת איזושהי מניעה של ספיגה של מים לתוך הבטון. מעולה. ברגע שסיימנו את זה, אנחנו מתחילים את התהליך של המילוי החוזר. אתם יכולים לראות פה שאנחנו עובדים עם טלסקופ במילוי חוזר, אנחנו לא עובדים לא עם בובקט. טלסקופ זה הטרקטור שאומרים מצד ימין. טלסקופ זה טרקטור שהוא פשוט בדיוק. ממלא מבחוץ. נכון. אתם תראו הרבה מאוד קבלנים שפשוט לוקחים איזשהו בובקט או JCB ומתחילים לטפס מעל הקורות קשר, לגמור על הברזל, למוח את הברזל. שזה לא יקרה. הגובה הסטטי של הברזל יורד ונפגע, וזה פשוט לא נכון ולא טוב. דרך אגב, הבדל העלויות הוא כזה מינורי. הוא מאות שקלים, זה בקטנה. גם אם זה 1,000 שקל לכלי, זה כלי כזה מסיים את העבודה הזאת ביום אחד. וגם יותר מהיר, תכלס, כן. יותר מהיר, פחות נזק, יותר נקי. ופשוט נראות אחרת. לגמרי. אז אנחנו בעצם מתחילים את השלב של המילוי החוזר. בגלל סוג האדמה פה, אגב, באיזה שלב, שנייה לפני המילוי החוזר, באיזה שלב אני מזמין את האינסטלטור, כי אנחנו רואים פה את הצינורות אינסטלציה, גם את הצינורות אוויר למעלה, נכון, שהוא למעלה, וגם את הצינורות ביוב. מתי אני מזמין אותו? אז זה מאוד מאוד תלוי בגובה שאתה רוצה להוציא את הצינורות, את הצינורות. חלק מהמקרים אתה יכול להזמין את האינסטלטור אחרי ששמת קלקר ואחרי ששמת רשת ראשונה. אוקיי. כי יש מקומות שהביובים הם יכולים להיטמע בתוך האובי של הרצפת בטון, ואז אין שום בעיה. פה זה היה שילוב, אז העדפנו לעשות, להביא את האינסטלטור כבר לפני זה, לעשות את ההכנות, ואחרי זה פשוט לטפל בצינורות נקודתית מבחינת קשירה, כדי שיהיו נכונים מבחינת זוויות השיפוע שלהם. הבנתי. אוקיי? אוקיי, ראיתי בתים שהאינסטלטורים שם נכנסים לקורות קשר ונכנסים דרך הקורות קשר, משהו שהוא אפשרי. קצת בעייתי, אבל צריך לערב את המהנדס פה, כי זה... אז זה תלוי איך אתה נכנס לקורת קשר, וזה תלוי מה גובה הקורת קשר. אם הקורת קשר סתם היא 60, ועכשיו לקחת וגנבת מהקורה הזאת 30, קצת בעייתי. במיוחד, לא בגלל הבטון, במיוחד שאיך אתה מעביר את הנושא של ברזל בלי, איך אתה מעביר את הצינור בלי לחתוך את הברזל. הקורה הזאת היא קורה הנדסית, ברגע שהתחלת לטפל בחיתוך ונגעת בברזל וחתכת אותו, נכון. הקורה הזאת מבוטלת, היא כבר לא קיימת והיא לא עובדת מבחינה הנדסית. אז טיפ לכם, אם אתם רואים דבר כזה בשטח, אם אתם רואים שהאינסטלטור אומר לכם יהיה בסדר, יהיה בסדר, תערבו את המהנדס שלכם. טלפון קטן. טלפון קטן, ואם יש לכם מפקח, אבל אני אומר, תסמכו על עצמכם, תצלמו, תשלחו למהנדס, תשלחו למפקח שלכם, ושוב, זה חשוב, זה מעורבות של הבונה. חד משמעית. כמובן שאם במקרה ויש איזה צינור שהולך לאורך הקורה, זה לחלוטין לא תקין. לגמרי. לעצור. נכון. אוקיי? אם חצינו את הקורה באיזשהו צינור 4 צול, זה בסדר, כל עוד לא נגענו בברזל, אין שום בעיה. צריך למצוא את הגבהים הנכונים, ובדרך כלל במקרים האלה אין שום בעיה. Okay. אם במקרה והלכנו לאורך הקורה וחצינו אותה, ואנחנו פשוט צריכים להכניס איזשהו צינור לאורך הקורה, ואנחנו מאבדים מהעובי הסטטי של הבטון, לא תקין, צריכים למצוא פתרונות אחרים. מעולה. אז עכשיו אנחנו את הפועל מסדר, אנחנו רואים אותו מסדר את החלק הפנימי של הקורה. למה צריך את המילוי בעצם אחרי שבעצם סיימנו את התחנות והכל? אנחנו רוצים בעצם להגיע לגובה מסוים. אדמה, כמו שאתם רואים מחוץ למבנה, היא אדמה שחורה וקשה מאוד לשחק איתה. היא גושים, היא בוצית, היא אבנים. היא לא נוחה לעבודה. כמו שאתה רואה, העובד פה מסדר ומפלס את הגובה ומביא את המצב, את הגובה, את המילוי החוזר לגובה מתאים. אוקיי. אז מה שעשינו פה זה בעצם הבאנו סיות של מילוי סוג ב', אין פה כמעט משמעות לאיזשהו סוג המילוי. חשוב שיהיה מילוי שאפשר יהיה לעבוד איתו, לעבד אותו. מה שאתם רואים פה זה בעצם, זה מאוד מאוד טוב לבנייה המתקדמת, כי זה פשוט חומר גרוס, חומר ממוחזר, אז אנחנו בכלל שמחים. זול מאוד, עולה 300, 400, 500 שקל למסעית, נורא תלוי בזמינות של איש עבודות הפעם. כמה קוב נכנס פה, את החומר הזה? מעט מאוד, כי אנחנו בעצם לוקחים בהתחלה ומחזירים, אתם רואים את הטלסקופ מצד ימין. נכון. הוא קודם כל מחזיר אדמה שחורה.
אני לא מחזיר את כל הבית באדמה כזאת. אוקיי. אני מחזיר אדמה שחורה, כי אין לנו בעצם חשיבות למילוי התחתון. אנחנו רוצים שיהיה מילוי בשביל להגיע לגובה נכון, כדי לשים את הקלקר. כן, בדיוק. ואז אחרי ששמנו את הקלקר, יש את היציקה. בסוף, אחרי שהבטון של הרצפה מתייבש, אנחנו זוכים לזה שיש לנו 20 או 25 סנטימטר בטון. 20 עד 30 סנטימטר קלקר נורא תלוי על פי הדרישות של הקונסטרוקטור. ואז יש לנו עוד בערך 20-15 סנטימטר של המילוי האיכותי שאנחנו רואים פה, שזה בעצם המילוי החוזר שאיתו הבאנו את המפלס הנכון, ומתחת לזה יש אדמה שחורה. הבנתי, אוקיי. אז זה התהליך. עכשיו הטלסקופ מסיים את המילוי הראשוני של האדמה השחורה, ואז הוא לוקח מהחומר הנקי, שם שם עוד שכבה של איזה 20 סנטימטר, העובדים עם חוטים פשוט מפלסים את זה ומביאים את זה לגובה הנכון, ואחרי שמביאים את זה לגובה הנכון... שהגובה הנכון זה מהגובה שהברזל מתחיל. סוף הקורות קשר. פחות 5 סנטימטר או 10 סנטימטר. לא, פחות 20 סנטימטר לגובה של הרצפה, של הרצפה. אוקיי. בעצם אנחנו עכשיו מכינים... בעצם זה מינוס 20. מינוס 20 או 25 סנטימטר, 0.0 של 0.0 קונסטרוקטיבי, שזה בעצם מתאים לתוכניות קונסטרוקציה. בדיוק. יש הבית הזה, סתם לדוגמה, זה 25 סנטימטר עובי היציקת בטון. אוקיי. שזה של הרצפה. כן, זה התוכנית של המהנדס. המהנדס החליט שהוא רוצה 25 סנטימטר. אוקיי. ואנחנו עובדים לפי זה, אז אתם תראו שהקלקר יהיה בסופו של דבר מינוס 25 סנטימטר, מי יציקה. בעצם הקלקר משמש לנו כתבנית. את היציקה נראה בסרטון הבא, אנחנו נסביר לכם על המי יציקה. מעולה. קלקר, ניילון. קלקר, ניילון. חובה ניילון, חובה ניילון. חובה... אנחנו נראה תכף בסרטון הבא, אנחנו נראה בעצם את הברזול של הרצפה, אנחנו נתן לכם כמה טיפים שם. אז נעבור אחר כך בסרטון הבא, לעניין של אופי ה... בואו נסיים עם מקורות קשר, סיימנו, אני צריך להזמין פה גם את האינסטלטור וגם את החשמלאי, הרקת יסוד, מתי נכנסתי? בסוף. הרקת יסוד אנחנו עושים אחרי שיש לנו כבר את כל הרצפה. בגלל שאנחנו רוצים לקשור את כל הרצפה, נכון. אז אנחנו מזמינים בעצם הרקת יסוד אחרי שאנחנו מסיימים את כל הברזל, היא בעצם השלב האחרון לפני יציקת רצפה. בדיוק. אז בוא נסיים כאן, היה מגניב, היה אליפות. מעולה. כמה זמן לוקח לי משלב תחילת הפסנות עד סיום מילוי, אתה יודע, את כל התהליך הזה שאנחנו בעצם מוכנים לקשירת ברזל לרצפה? תלוי בגודל הבית, בין 10 ימים לשבועיים אפשר להגיע למצב של אחרי כלונסאות, אנחנו ביציקת רצפה, כולל קורות קשר. נורא תלוי אם אתה מפריד בין הקורות לרצפה, אבל בגדול, בין סדר גודל של 10 ימים. אוקיי, כמה פועלים צריכים להיות לי בשטח פחות או יותר? כמו שאתה רואה, חבר'ה האלה הם עשו את התפסנות, 2-3 פועלים, אין פה עניין של כמויות. אנחנו לא עובדים בדרך כלל בבתים פרטיים, עובדים על שטחים של קומות קרקע של בין 150, אני מדבר איתך עם חצרות ודברים כאלה, בין 150 ל-200 מטר. אוקיי. אין שום סיבה שיעבדו יותר מ3, אמרנו 4, אנחנו באובר קצת. אוקיי, אז ככה עושים קורות קשר בצורה נכונה? קורות קשר, מילוי חוזר. מילוי חוזר, בדיוק. קלקר, אתם רוצים לדעת איך מייצרים קלקר, יש סרטון גם על זה, מעין קרמל. אז תרגישו חופשי. אילן הגדול. כן. מלך. זהו, חברים, אני מקווה שנהנתם. נתקדם לסרטון הבא, יציקת רצפה, מאוד מאוד חשוב. נתראה. ביי חברים.